השמיים This one's about the man and his donkey. Baruch Adonai Baruch Leolam Veled Baruch Ato Adonai Eloheinu Melech Olam Asher Bachar Banu Mikol Ami Vanasan Lanu Toreso Baruch Ato Adonai Yasein Ato Ro Amen Vayar Bolog Ben Sipor Ed Kol Asher Ozo Yisroel Noah Amari ויוגר מום מפניהם מאוד קירב הוא ויוגס מום מפני בני ישראל ויומר מום על זקני מדיון עתו ילחכו הגהול את כל סביב אותנו כלחו חשור את ירג הסודה ובולוג בן ציפור, מלך למוב, בואי נהי. אמת, חזק טובה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך עולם, אשר נשא לנו תורה שמח, וחיי אל מותו בסופנו. Baruch Atah Adonai, Yama Chaim Velvel Ben Yaakov Alevi. No, did that long? Baruch Atah Adonai, Eloheinu Melech Olam, Asher Rabbonu Mikol Lami, Shenatan Et Orto, Noten Torah. Amen. Vayishlach Malochim El Vil'om Ben Be'or, Bedoro Asher Aranor, Eretz Bnei Ammo Likroi Lo, לאמור, הנה עם יוצא ממצרים, נכנסו את עינו רס, והוא יושב ממולי, ועתו לכל אורו לי את העם הזה, כי עושמו ממני, אולי אוכל נקה בו, ואגורה שנו מן הורס. כי הודעתי את אשר תבורך מבורך ואשר דור יאור וילכו זקני מוב וזקני מדיון וקסומים ביודום ויובו אל בלעום וידברו אלו דברי בולום ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת ותחיינו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו התורה. אמן. יעמוד, יצחק בן רב. בן רב.
Over here. I have it.